אוי, זה זקנה. לעצמי. אין טוב המסכה. מקרון אחד. רגע, רגע. אני אעשה עכשיו פרויקט חייזרים. איזה מספרה עם השיניים, עם השיניים. לא כולם בבת אחת. יש לנו פה סומבררו, ופרפר. יש לנו פה פרפר. אני לא מבין, רגע, תשלמי אותך אמא. אני לא מבין לאן הגענו, איפה נחתנו. אנחנו על כוכב של אנשים, של חייזרים מאוד מוזרים. אבל אם תסתכל על השמיים, אתה תבין? אנחנו שתיים בנות קדימה בשביל שניכנס. אבל קרובים הביתה, אבל לא רואים כלום בשמיים, לא רואים כלום. יש ערפל מטורף. יש ערפל מטורף. ביחד, ברקוקום. חייזרית אימא, חייזרית אימא. אוקיי, יש לנו פה את סנדי רוסיה. רגע, תעשי עוד פעם. הופה, בלי לשלוח ידיים. כן, תראי לנו את הרווק להשכרה, מכירה סלש.